יותר מ-30% מהצעירים בחברה הערבית מוגדרים כחסרי מעש. חוסר במיומנויות אישיות וכישורי חיים מפנה את הצעירים לאלימות. בעזרת התוכנית פריצת דרך, שהינה תוכנית הכשרה מקצועית לשילוב בעבודה בחינוך הבלתי פורמלי, הצעירים הופכים למובילים, מנהיגים ואחראים על עתידם ועתיד הדור הצעיר. הם מפתחים מיומנויות רכות ומסוגלות אישית ותעסוקתית ומשתלבים בעבודה איכותית. התוכנית החלה לפעול באום אל-פחם, אשר מונה כ-60,000 תושבים, ו-40% ממנה הינם צעירים. אני כמחלקת רווחה, אני אומרת להם תמיד לצוות שלי, תצאו מהגדרות של המחלקה, תחפשו גם חיבורים החוצה, ואנשים שיכולים לתרום ולחזק, כי עם מה שיש לא תמיד enough, לא תמיד מספיק לאוכלוסייה שנמצאת. ואז היה המפגש הזה עם עמותת השתחוויה ועם ההצעה והתוכנית שהם הביאו שזה פריצת דרך. כי אמרתי לעצמי יש פה בתוכנית הזאת משהו אחר. כי היא מדברת יותר על הצעיר, לא רק על הצעיר עצמו, אבל העצמה שלו, ועל כאילו יש דרך. הוא אמר להם, אתם תוכלו לקבל תעודה במקצוע הזה שנקרא מדריך חברתי. אתה יכול לעסוק, יש לך תחומי עיסוק שאתה יכול לעסוק בהם בתעודה הזאת. צעירים אצלנו צריכים את ממש המסלול. המרכז הזה נפתח לפני חודש וחצי, מיועד במיוחד לבני הנוער ולצעירים. את האמת, אתמול הסתכלתי בדף של המנהלת על פריצת דרך, וזה היה מרגש מאוד. לראות שסטודנטים שהיו שולחים, בני נוער ששולחים להודעות, איך הם היו ואיך הם עכשיו, אחרי חודשיים, 3 חודשים בתוכנית הזאת של פריצת דרך. عن طريق المسرح الجماهيري وتوجيه المجموعات ممكن الوصول إلى كل طالب وطالبة ليآمنوا بأنفسهم، كمان يعززوا من قدراتهم، ومن هنا بنحصل على التأثير بأنفسنا وكمان بمجتمعنا. مرحبا، اسمي اياب من ام الفحم، عمري 21 سنة. قبل ما اجي على انطلاقة كنت اشتغل بمحل قواعد. اليوم انا جزء من انطلاقة وبشتغل مع برنامج انطلاقة. انا مع 12 طالب اللي بعرفكم خلال التطبيق. בתוכנית פריצת דרך אנחנו לוקחים את אותם הצעירים, מלמדים אותם מקצוע שמעצים אותם ומפתח להם את המיומנויות, ואז הם לוקחים את אותם המיומנויות ומלמדים את הדור הבא. הייתי נוכח בטקס שהיה לפני חודש בערך, היה הבוגרים הראשונים של התוכנית הזו, וראיתי את השמחה בעיניים של הצעירים. זה מאוד חשוב וזה מאוד נחוץ לצעירים האלה. פריצת הדרך הזאת, אני חושב, לעולם החיצוני, שהם יצאו לעבוד ולהצליח בעבודה, זה דבר שהוא מאוד חשוב. من خلال الإنتاجية وكمان التشغيل، هذا الإشي بيؤدي ويؤدي إلى توقيف دائرة العنف في جيل مبكر.